המספרים. אני מספר אחת, אני תמיד ראשון, ואתם חיילים נהדרים המון. יפה, יפה מאוד. צ'רלי, אני כל כך שמח שהצטרפת אל החיילים שלי. וואו, כל כך הרבה חיילים. הרבה חיילים ואביר אחד. אני. אחת, עלינו ללכת. מסיבת המספרים תכף תתחיל. בסדר, צ'רלי, רק רגע. חיילים, הביאו לי סוס אחד. חיילים, אני מחכה. מי מכם יהיה זה שיביא לי סוס אחד? אני? יופי, צ'רלי. בואי איתי אחת, בדרך למסיבה כבר נמצא לך סוס. קדימה! סליחה. נכון מאוד, צ'רלי! גשר אחד! צ'רלי, עלינו להזדרז. אנחנו ממהרים למסיבת המספרים. אין לנו זמן לשחק במטטה עכשיו. רגע, זה אינו מטטה. זהו סוס. סוס אחד. מה? צ'רלי! צ'רלי! יש לי סוס! יש לי סוס! הוא סוס אצילי. סוס טוב. הנה הסוס בורח. היי, סוס, חזור! לאן אתה הולך? חכה, סוס! עצור! עצור! חזור הנה! חזור מיד! עצור! אני אתפוס אותו. קח לי להיות. הם חברות שלי. תראה, אחת. כן, אחת. אבל איפה הסוס? וואו, כל כך הרבה סוסים. אחת, הנה הסוס שלך. סוס אחד. סוס יקר שלי, לא ניפרד עוד לעולם. קדימה, סוס! קדימה, סוס שלי! אחת, מסיבת המספרים תכף תתחיל. קדימה! קדימה! מסיבת קדימה המספרים! אחריי! ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר. שש, שבע, שמונה, תשע, עשר. אני?
מספר אחת אני כל כך מיוחד. כששתיים מגיעה יש מסיבה. כאן מספר שלוש, כובע על הראש. נרקוד ביחד, אחת, שתיים, שלוש. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר. שש, שבע, שמונה, תשע, עשר. ארבע זו אני, בואו לקפוץ איתי. כיף להיות חמש, ממש מרגש. אני מספר שש, כל דבר רואה. נרקוד, נסתובב ונחזור חזרה. שבע, אתה נתחל, שרה בשבילכם. שמונה ישר, והפוך גם אפשר. תשע בתור, תנו לי לעבור. ואז בא עשר ונתחיל שוב לספור. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר. שש, שבע, שמונה, תשע, עשר. יש יום הולדת היום. מזל טוב, היפופוטם. היי, ההיפופוטם הכין עוגה לרגל יום ההולדת שלו. הוא רוצה לכבד את כל הנושאים. לכמה פרוסות עליו לפרוס את העוגה? צריך לספור כמה הנושאים יש בקרון. אחד, שניים, שלושה, ארבעה, חמישה, שישה. Oh.
אוי, להיפופוטם לא נשארה עוגה. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת. מוכנים לקחת אוויר? אחורה, אחורה. גמל, אתה מוזמן לעלות לרכבת. אוי, הקרון קטן מדי. צריך קרון גדול יותר. בואו נראה אם יש לי משהו מתאים. היי, גמל, חכה רגע. הנה, נעשה את הקרון הסגול. הוא גדול. הקרון הסגול מתאים. אחת, שתיים, שלוש. טו, טו. התחנה האחרונה. כולם לרדת. להתראות. להתראות. כל החברים שלי ירדו מהרכבת. אפשר להמשיך. אבזה, מה קרה? את הולכת לצייר. שכחת משהו שמציירים בעזרתו. אל תדאגי, אבזה. בואי נחפש בקרון הצהוב. פרח! זה מה ששכחת. אופס, כמובן, פרח לא מתאים. אולי הקסילופון? היי, את מנגנת מאוד יפה. אבל לא מציירים עם קסילופון. מחול! זה מה ששכחת. נהדר, המחול מתאים. להתראות, אבזה. להתראות, חברים שלי. להתראות מחר. טו טו. Thank you.
בייבי. היי, תראו! הנה בייבי! קבלו במחיאות כפיים את בייבי במופע של בייבי! בייבי? הנה בייבי! אתם רוצים לגלות מה מסתתר בקלפים של בייבי? בואו נהפוך את הקלפים. מרק או דייסה אוכלים מתוך קרה. ומה יש לנו כאן? צלחת. צלחת. וממה שותים כשצמאים? אני יודעת, אני יודעת. אוי, שכחתי. כוס! אני שותה מים מכוס! נכון, אנחנו שותים מכוס. כוס! בייבי, שכחת את הקלף האחרון. יש כאן שני כלים שעוזרים לנו לאכול. כפית ומזלג! בייבי אוכל בכפית ומזלג! תראו! קרה, צלחת, כוס, כפית ומזלג! בכולם אני משתמש לאכילה או שתייה! עכשיו בואו נשחק יחד! בואו לשחק במטבח! צלחת, קערה, כוס, תפוח. אתם רוצים לעזור לבייבי לגלות באילו כלים אוכלים ושותים? מהו הקלף יוצא הדופן? כן! בייבי אוכל מצלחת. יופי! בייבי אוכל מקערה. יפה מאוד! כוס, תפוח, כוס, תפוח, כוס, תפוח. בייבי, הגיע הזמן להחליט! כוס? כל הכבוד! התפוח אינו מתאים! התפוח יוצא דופן! נכון, צלחת, קערה וחוס הם הכלים שאנחנו אוכלים ושותים מהם. התפוח לא שייך, מכיוון שהוא פרי. אנחנו אוכלים תפוחים, התפוח הוא יוצא הדופן. זה היה משחק נהדר, כל הכבוד לכם, ולבייבי גם. איזה כיף היה! גם אתם נהנתם? אז הר גילי הר דיגי דם דם לגילי הגמל שלוש דבשות
דבשות לגילי הגמל שלוש דבשות לגילי הגמל שלוש דבשות אז הרגילי הרגילי דם דם לגילי הגמל שתי דבשות לגילי הגמל שתי דבשות לגילי הגמל שתי דבשות אז הרגילי הרגילי דם דם לגילי הגמל דבשת אחת לגילי הגמל דבשת אחת לגילי הגמל דבשת שלום גילי. אתה יודע לאן אני הולך? לא. לגלות לך? אני אשמח. אני הולך לים. נו, אתה בא? כן, כן, אני בא. מה קרה, גילי? חם, חם ברגליים. רגע, רגע, רגע. יש משהו שיכול לעזור לך. קפקף הים. או, נעים ברגליים. מה קרה, גילי? למה אתה עצוב? ארטיק. איזה ארטיק אתה רוצה? צהוב. ארטיק. וואו, תראה. מטריה גדולה. יורד גשם? לא, גילי. זו שמשייה. היא עושה צל. מה עושים בים? איזה תוף מצחיק. לתופף זה רעיון מצוין. אולי יש עוד דברים שאפשר לעשות בדלי ובחף. יש לי רעיון. כל הכבוד, גילי. בנית ארמון מחול. לאן אתה רץ, גילי? לים. רגע, גילי, לא שכחת משהו? לא יודע. אוי, גלגל ים. מקולקל?
אולי כדאי לנפח אותו. אני מוכן. כיף, כיף בים. גלגל ים. ארטיק. קפקפי ים. דלי וחף. שמשייה. וגילי. להתראות, גילי. צ'רלי? שלום, ארבעה. אוי, צ'רלי, מה קרה? אני לא יכול לרכוב על התלת אופן. תראי, הגלגל שלי התקלקל. תראה, צ'רלי, נתקעו לך קוצים בגלגל. אחד, שניים, שלושה, ארבעה קוצים. נכון. מה נעשה? אני חושבת שיש לי משהו שיוכל לעזור לנו. באמת? מה יכול לעזור לנו? מכחול הקסמים שלי. מכחול קסמים? יש לך מכחול קסמים? כן? יש לי מכחול קסמים. זה לא מכחול קסמים, זה מכחול רגיל. לא, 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 לא. הוא רק נראה כמו מכחול רגיל. תראה. וואו. אחד. וואו. שניים. שלושה. ארבעה פרחים. תיקנת לי את הגלגל. ארבע, רוצה לרכוב איתי למסיבת המספרים? כמובן.
צ'רלי, עצור. מה קרה? תראה, צ'רלי. יש ארבעה עננים אפורים בשמיים. אחד, שניים, שלושה, ארבעה ענני גשם. זאת אומרת שתכף התחיל לרדת פה גשם, נכון? אוי, לא! המסיבה לא יכולה להתקיים בגשם. אוי, לא! מה נעשה? רגע, אפשר להשתמש במכחול. מכחול הקסמים. נהפוך את טיפות הגשם למשהו אחר. רעיון מצוין! אבל למה נהפוך את הטיפות? אני יודע! נהפוך את הטיפות לבועות! בועות? יופי של רעיון! אני אף! עכשיו צריך למהר, צ'רלי, שלא נאחר למסיבה. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר. אני מספר אחת, אני כל כך מיוחד. כששתיים מגיעה, יש מסיבה. כאן מספר שלוש, כובע על הראש. נרקוד ביחד, אחת, שתיים, שלוש. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר. שש, שבע, שמונה, תשע, עשר. ארבע זו אני, בואו לקפוץ איתי. כיף להיות חמש, ממש מרגש. אני מספר שש, כל דבר רואה. נרקוד, נסתובב ונחזור חזרה. שבע כאן איתכם, שרתי שחילכם. שמונה ישר, והפוך גם אפשר. גי שבתות, תנו לי לעבור. ואז בא עשר ונתחיל שוב לספור. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר. שש, שבע, שמונה, תשע, עשר. Thank you.
שש להרים פירות, שבע שמונה וגם ירקות. תשע עשר, זהו הסדר, זהו הסדר. אחד עד עשר, אחת, שתיים, לנעול נעליים. זהו כל הסדר. חברים, רוצים לנסוע איתי? קדימה! הגענו לתחנה! אני עוצר! וואו, תראו כמה קופים! איזה קרון יכול להתאים להם? אולי נספור אותם. אחד, שניים, אחד... רגע, אי אפשר ככה. קופים יקרים, נא לעמוד בשקט. אני מנסה לספור אתכם. או, ככה יותר טוב. אחד... שניים, שלושה. איזה קרון יכול להתאים להם? אחד, שניים, שלושה. שלושה מושבים לשלושה קופים. טו טו. כל הקופים מוזמנים לעלות לקרון האדום. אחד, שניים, שלושה. ראיתם? מתאים בדיוק. טו טו. יוצאים לדרך. מוכנים לקחת אוויר? אחורה, אחורה. צבי, אתה מוזמן לעלות לרכבת. אוי, הקרון קטן מדי. צריך קרון גדול יותר. בואו נראה אם יש לי משהו מתאים. היי, צבי, חכה רגע. הנה, נעשה את הקרון הסגול. הוא גדול. הקרון הסגול מתאים. אחת, שתיים, שלוש. דו, דו.
התחנה האחרונה. כולם לרדת. להתראות. להתראות. כל החברים שלי ירדו מהרכבת. אפשר להמשיך. אבזה, מה קרה? שכחת משהו ששייך לטוב. אל תדאגי, אבזה. בואי נחפש בקרון הצהוב. כובע! זה מה ששכחת. כמובן, כובע לא שייך לטוב. אולי המשקפיים? דווקא מתאימים לך. אבל הם לא שייכים לטוב. מקלות טיפוף. זה מה ששכחת. נהדר! המקלות מתאימים. להתראות, אבזה. להתראות, חברים שלי. להתראות מחר. דו דו. כפיים את בייבי במופע של בייבי! בייבי? הנה בייבי! אתם רוצים לגלות מה מסתתר בקלפים של בייבי? מי מאיר בלילה את השמיים באורו הבהיר? הירח! בשמי הלילה הם נוצצים. הכוכבים! הרבה כוכבים! לפעמים הם מורידים גשם. אני יודעת! אני יודעת! אוי, שכחתי. עננים! לפעמים העננים מורידים גשם! יפה מאוד! התשובה היא עננים! עננים! בייבי, שכחת את הקלף האחרון! מי מאירה את השמיים באור גדול? השמש! בייבי אוהב את השמש! הביטו! ירח, כוכבים, עננים ושמש! כולם גבוה בשמיים! עכשיו בואו נשחק יחד! בואו נשחק בירח ובכוכבים! ירח אחד, כוכבים רבים! ירח אחד, כוכבים רבים. אתם רוצים לעזור לבייבי לגלות מהו הקלף הבא? כן! אולי ירח אחד? או אולי כוכבים רבים? ירח אחד, כוכבים רבים? ירח אחד, כוכבים רבים? בייבי, הגיע הזמן להחליט! ירח אחד, כוכבים רבים...
ירח אחד! כל הכבוד לכם, וגם לבייבי! ירח אחד, כוכבים רבים! ירח אחד, כוכבים רבים! ירח אחד! איזה כיף היה! גם אתם נהנתם? כן! עננים רבים, עננים רבים, ירח אחד, ירח אחד, כוכבים רבים, כוכבים רבים! ושמש אחת